בואו תסבירו לי אחת ולתמיד מה הלוזים המנומר. אני בחורה סולידית, אני לובשת שחור, בדרך כלל קצת מתפרעת עם איזה פרינט רגוע, אבל אני מוצאת עצמי כבר שבועות מחפשת לכם את הפרינט המנומר המדויק לקולקציה הבאה. זה מאוד מאוד קשה. ראיתי, אני חושבת מעל עשרות פרינטים מנומרים, ויעידו על ככה חברות שאני לא מפסיקה לשלוח להן פרינטים חדשים כל הזמן, צבעים שונים, גדלים שונים של החברבורות, רקעים שונים, גדלים שונים, זה פשוט לא נגמר. זה מאוד מאוד קשה למצוא את הפרינט המדויק, שגם יישב טוב על הבד, זה בד שבגד ים, זה בד שהוא נמתח על הגוף, גם שהצבע שלו יהיה יחסית סולידי, ייראה טוב, ייראה אלגנטי. זה נורא קל לעבור את הגבול בין מנומר שהוא אלגנטי והי, לבין מנומר שאתם יודעות, פחות. וזהו, יאללה, עוד יומיים, החלטות סופיות, סוגרים את הקולקציה, לעונה הבאה, ונתראה.